מאגר מי התהום שמצוי בגדה המערבית הוא אחד ממקורות המים החשובים באזור. למרות זאת, ברוב היישובים הישראלים והפלסטינים ביהודה ושומרון לא מתבצע טיפול ראוי בשפחים, והביוב זורם לטבע ומחלחל אל האקוויפר. בעיירה הפלסטינית צלפית הסמוכה לאריאל גיסו 8 מיליון יורו עבור מתקן טיהור שפחים, אבל הפרויקט תקוע בגלל הביוב של השכנים. על איכות הסביבה תחת הכיבוש בכתבה הבאה. כאשר מי ביוב ממקורות ביתיים ותעשייתיים זורמים ישירות לטבע מבלי לעבור טיפול במתקן לטיהור שפחים, הם מסכנים את מקורות המים הטבעיים שלנו. הביוב שהוא לא מטופל כראוי, הוא בעצם מחלחל בצורה טבעית למטה ומגיע אל מקור המים התת-קרקעי, שזה האקוויפר. וכשהשפחים האלה מתפשטים באותה שכבה, אז כמובן הם הופכים את המים שנאגרים שם לבלתי זמינים לשתייה. כדי למנוע זיהום סביבתי ולמחזר את המים לצורך חקלאות, רצו בעיירה הפלסטינית צלפית לבנות מטש, מתקן טיהור שפחים. לשם כך פנו לארגון הגרמני KFW, הפועל ברחבי העולם להגנת הסביבה, וגייסו תמיכה בסך 8 מיליון יורו להקמת המתקן. חפירת תעלות הניקוז כמעט הושלמה, אבל המיקום שהפלסטינים והגרמנים הציעו להקמת המטש נפסל על ידי ישראל. This is the wastewater outflow of Salfit, and in the other side of the wadi is the outflow of Ara'il. המנהל האזרחי קבע שמטש סלפית יוקם בוואדי אליו זורמים מי הביוב של השכנים מאריאל. אריאל הוכרזה כעיר ב-1998, אבל עדיין אין בה פתרון ראוי לטיפול בשפחים. השפחים של אריאל מטופלים היום במטש, אבל מטש שאינו עולה על כל הצרכים. רמת הטיפול היא לא גבוהה, ולכן יזמנו תוכנית שתיקח את כל השפחים של אריאל לשפדן. פרויקט הזה אושר לפני כ-4-5 שנים. היישום שלו נתקל בקשיים תקציביים. The Germans said we are not going to proceed in constructing the wastewater treatment plant for Salfit unless the wastewater of Ara'il disappear. So now, both the wastewater of Salfit and the wastewater of Ara'il polluting the aquifer, polluting the area. מבחינת הפלסטינים, הרעיון שמטש סלפית יטפל גם בביוב של אריאל אינו בא בחשבון. One treatment plant for both, it is objected by the Palestinian government from political point of view, because we consider the settlement illegal, so we cannot serve illegal bodies. דוברת הארגון הגרמני KFW הוסיפה כי באריאל כמות השפחים גדולה פי 4 מזו של סלפית, ועל כן הוספת מי הביוב של אריאל למטש המתוכנן אינה ברת ביצוע. ב-2007 הודיעה רשות המים הישראלית על תוכנית להעברת הביוב של אריאל למכון טיהור שפכי גוש דן, השפדן. באשר לסלפית, אין סיבה בראייתנו שלא מקימים את המטש עכשיו, כיוון שהקמת מטש לוקחת כשנתיים ימים, שנתיים שלוש, זה הזמן פחות או יותר שהקו הצינור של השפחים מאריאל לשפדן, דרך ראש העין, בעצם יהיה מושלם. כך שאם הם מתחילים היום, שני הפרויקטים מסתיימים בעת ובעונה אחת, והנחל הזה יחזור להיות נחל נקי. נכון למרץ 2012, 5 שנים לאחר שישראל הודיעה על התוכנית להעברת השפחים של אריאל השפדן, הביוב עדיין זורם אל הטבע. הרשות הפלסטינית מצידה טרם החלה בבניית מטש סלפית. בינתיים, מקור מים טבעי שכולנו שותים ממנו ממשיך להזדהם. אקוויפר ההר מספק היום כ-20% מצריכת המים בארץ. אם הוא ימשיך להזדהם, ישראל תיאלץ להגביר את הסתמכותה על מים מותפלים, דבר שיעלה את מחיר המים.